טבי, אתה מוכן לחזור על הטיעון? מה אמרת? תשמעו רבותיי, אני לוקח על עצמי את האשמה. לא, אתה לא אשם. אנחנו לא הבאנו כלום. אני רוצה שתחשבו בזה שסחבתי את ערכת קפה כל הדרך. בייבי? בייבי? הנסיבות בכלל לא יש לו מכירות. מזל שפה אין צוק, אה? אם זה היה ליד המחשבה. חוץ מהראש, שזה היה חיוני. תני לי אותו. יאללה, מדורה. יש גפרורים? יש גפרורים. יאללה, בואו ננסה. תני לי אותו אורן חמודה. הנה פה, בתוך הדבר הזה אולי. קלאסי. סוף סוף מצאנו שימוש לבנדנה. לא יש שש למטה, לא? פשוט לא מהרים להתאפס. הנה זהו, בדיוק, רן, אתה מצופף את זה. איפה המכסה של הכלי שלך, רונן? נעשה איתו נף אולי. לא צריך שש, אני רואה. תופס? חבל כל טיפת קפה. לא חבל, אתה יודע, זה יגיע אחר כך לארץ. תהיה יציב, כל הזמן תרגיש שאתה מחזיק את זה. וצריך לחזק גם את השבילים, גם של הבטן וגם יש לי מה תרגילים, אתה רוצה, אני אומר לך. תרגילים לחיזוק לגב. מה שחשוב לעשות. יש לו תרגיל טוב, אתה שם רף בגובה 2.20, אתה קופץ מעל, מגלגל ככה את הגב. שחרר טוב. אני אשר לך את כל ה... האמת שגם הרופאה נתנה לי וגם מישהו מהעבודה נתן לי תרגילים, אבל אני... צריך תרגילים סטטיים. צילמת קצת? ולא זה, סטטיים. תשמע, מה שאפשר לעשות... כל מיני